שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת קוקוס ללא גלוטן. המצרכים הם 3 ביצים גדולות או 4 בינוניות, חצי כוס סוכר, כפית תמצית וניל, כוס או 250 מיל שמנת מתוקה להקצפה, כוס קמח קוקוס, קורט מלח וכפית אבקת אפייה. אופן ההכנה: אני שוברת את הביצים לקערה, בודקת שאין דם, ביצה נקייה, ומעבירה לקערה. ככה אני עושה את 3 הביצים. מערבבת. אני מוסיפה את הסוכר ומערבבת. מוסיפה תמצית וניל ומערבבת. אני מוסיפה את השמנת מתוקה בהדרגה ומערבבת. אני מוסיפה את הקמח, קמח קוקוס, ומערבבת. רצוי לסנן את הקמח קוקוס במסננת ולשים בקערה. אני כבר סיננתי קודם. אני ממשיכה לערבב עד לתערובת אחידה. שימו לב למרקם הבלילה, היא לא נוזלית מדי. אם לא הגעתם למרקם הזה, תוסיפו מעט חלב ותערבבו. ומניחה בצד. אני לוקחת נייר אפייה, קצת יותר מגודל התבנית, רצוי תבנית 20x20, וגוזרת את החלק המיותר. אני מקפלת את נייר האפייה ל4, וגוזרת באמצע עד לחצי, ושמה בתבנית בצורה כזאת. אני משמנת מעט את הנייר אפייה.
אני יוצקת את העוגה לתבנית. ומיישרת. אני מכניסה את העוגה לתנור שחומה מראש, בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופעה כ-40-45 דקות, עד שהעוגה משכימה מכל הכיוונים וגם מלמעלה. אני מוציאה את העוגה מהתנור, מניחה על רשת ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. העוגה כל כך טעימה ורכה שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.